אהלן חברים, כאן מוטי מחברת ליבינג גרין, והיום אנחנו הולכים לדבר על גידול במערכות NFT, מערכות הידרופוניקה מסוג NFT, גידול בתעלות. אז דבר ראשון, מה זה NFT? NFT, ראשי תיבות של Nutrient Film Technique, בתרגום הכי פריסטייל לעברית, גידול בזרימה רציפה או בנימה דקה, כאשר הרעיון הוא די פשוט. יש לנו מיכל אגירה, שזה המיכל שבו אני מזין את חומרי התזונה, את הדשן ההידרופוני. המים עולים בעזרת משאבה, במקרה של המערכת NFT הזו שהיא מערכת ורטיקלית, המים עולים בעזרת משאבה וזורמים בתוך התעלות. גובה המים נמוך מאוד, שימו לב, הרבה פעמים אנשים מדמיינים כאילו כל התעלה מלאה במים. לא, גובה הוא סנטימטר שניים. כדי לוודא שכל הזמן המים שם הם מעובררים ואין לנו איזשהו עומד מים גדול שחונק לי את השורשים, שיוצר מצב שהשורשים לא מקבלים אוויר. אז בנימה הדקה הזאת, בזרימה הדקה הזאת והיחסית מהירה, המים זורמים, השורשים של הצמחים מקבלים את כל מה שהם צריכים, גם את המים וגם את הדשן, ישירות מתוך הזרימה שרצה לי בתוך התעלות. כאשר המים נופלים בין התעלות, למעשה הם מתחמצנים ומתערבלים, וכל הזמן 24/7 המערכת הזאת עובדת. המערכת יכולה לעבוד גם לא 24/7, היא יכולה לעבוד באינטרוולים של שעתיים, אבל במקום כמו ישראל שחם מאוד, אנחנו רוצים כל הזמן שהמים יתבררו וכל הזמן שהמים יסתחררו ושלא יהיה לנו אף פעם מים עומדים. כמה עקרונות מאוד מאוד חשובים למערכות הידרופוניקה מסוג NFT. אנחנו תמיד משתמשים בתעלות לבנות, אנחנו מייצרים את התעלות האלו, גם את המחברים. הסיבה העיקרית לכך היא שאנחנו לא רוצים שתהיה לנו התחממות. בנוסף לזה, התעלות האלה הן תעלות מ-UPVC שהן יותר מתאימות לסביבה חיצונית. ובעינינו גם כן, הצבע הלבן הוא יותר נחמד מאשר הצבעים שמשמשים בתעשיות אחרות. הזווית שבה אנחנו נשתמש במערכות הידרופוניקה יכולה להיות מ-1% ויכולה להיות אפילו בזוויות של אפילו 45 מעלות, אוקיי? שימו לב שזה לא קריטי כל עוד יש לנו זרימה רציפה של המים ושאנחנו לא יוצרים מצב שאנחנו מגדלים והצינור הוא ענך לרצפה, אוקיי? כי במקרה הזה מה שיקרה הוא שברגע שהשורשים יתחילו לגדול, המים יעצרו ואנחנו נתחיל לראות נזילות מתוך החורים. אז אנחנו צריכים להיזהר עם זה ולתת לפחות שיהיה לנו 1% שיפוע לכיוון הזה. ניתן לגדל במערכות NFT מלא סוגים של צמחים, גם כן צמחים ירוקים, גם כן צמחים שהם יותר פירותיים. אממה, צריך לשים לב שאם מגדלים עגבניות ולפפונים, כל מה שיש לו בית שורשים ככה גדול ורציני, או לחלופין שאנחנו גדלים לתקופה ארוכה, עלול לסתום לנו את המערכת. אז צריך לשים לב שאנחנו לא מגדלים ונסתם לנו, המערכת נסתמת לנו, אחד הצינורות נסתמים לנו, ואז תהיה לנו נזילה. הרבה פעמים שואלים אותנו מה כמות המים שצריכה לעבור במערכת. זה לא כזה קריטי. כל עוד זה 5 ליטרים, 10 ליטרים לדקה, זה די ויותר. רוב המערכות, אנחנו נשתמש במשאבות של אקווריומים, ולמעשה הגובה של המערכת, זה מה שיקבע לי את כמות המים שתזרום. כי אני חייב להסתכל ולראות שיש לנו זרימה יפה של מים בגובה של היציאה. לא קריטי להתחיל לספור האם זה 5 ליטרים לדקה או 30 או 20 ליטר לדקה. כל עוד אני רואה שיש לי זרימה יפה והמים זורמים ולא, מצד אחד לא משפריץ לי פה איזשהו סילון ענק יותר מדי ומצד שני אין לי טפטוף זרזיף קטן, אני יודע שאני במקום הנכון. המיכל צריך להיות בגודל של לפחות 50 ליטרים על 25-30 צמחים. זה איזושהי הערכה גסה שעשיתי בעבר, ככה שאם אני מגדל 70 צמחים או 50 צמחים, אני ארצה להגדיל את המאגר שלי שיהיה לכיוון ה-100 ליטרים, אולי אפילו קצת יותר. אבל אם אני מגדל 24 צמחים, 30 צמחים, אפילו
קצת יותר, אפשר להשתמש במאגרים של 50-60 ליטר, אבל לזכור שלהגדיל בהתאמה, אוקיי? ככל שהמאגר שלי גדול יותר, כך אני אצטרך פחות להתעסק איתו. משהו שהוא מאוד מאוד חשוב במערכות הידרופוניקה מסוג NFT, זה לחבר אותם לקו מים. לחבר מצוף פיצוי בתוך מכל האגירה, ולוודא שיש לנו זרימה מתוך קו רשת, קו מים של הרשת. למה זה? בימי הקיץ החמים בישראל יש לנו אידוי מאוד גדול, ואנחנו יכולים לבוא למערכת אחרי מספר ימים ספורים, פחות משבוע, ולראות שהמאגר שלנו התרוקן. כי הצמחים של הקיץ צורכים הרבה מים, כי היה לנו אידוי, והדבר הזה, אנחנו חייבים לקחת אותו בחשבון, בייחוד בגידול בישראל, שהיא מדינה מאוד חמה, ולחבר קו מים למערכת בעזרת מצוף פיצוי. מצוף פיצוי כמו המצוף של הניאגרה. בואו נדבר קצת על סוגי, זה היה ככה הקווים הכלליים. בואו נדבר עכשיו על הסוגי צינורות שאיתם אנחנו משתמשים במערכות הידרופוניקה. אז נתחיל מהכי קטן. יש לנו את הצינור המלבני הזה, שלרוב אתם תראו אותו במערכות מסחריות גדולות, כאשר הוא משמש לגידול של צמחים ירוקים, דוגמת חסה, פקצ'וי, בזיל, צמחים שאין להם בית שורשים יותר מדי גדול, וגם קוצרים אותם מהר, את השלושה שבועות, ארבעה שבועות, חמישה שבועות, קוצרים. אז אין לי צמח שיושב פה עכשיו חודשים רבים ועלול לסתום לי את הנפח הקטן הזה. בבתים פרטיים אני פחות ממליץ להשתמש בקטרים האלו, כי הרבה פעמים שוכחים, או לחלופין רוצים לגדל סלרי, שגם לא יכול להיות לפעמים בית שורשים גדול, ואני לא רוצה לקצור את כל הסלרי, אני רוצה לקטוף רק כמה עלים ולתת לו להמשיך לגדול. לכן אני עדיף להשתמש בצינור שהוא עם נפח בית שורשים גדול יותר. אז זו התעלה שבה משתמשים במערכות מסחריות, אפשר לראות דונמים על דונמים של הצינור הזה, הוא נהדר למערכות מסחריות, הוא גם כן יכול לשמש למערכות ניסוי בבתי ספר, הוא גם כן אחלה למערכות שהן משמשות לצמחים עם קציר מהיר יחסי. טוב, נעבור לצינור השני, צינור בקוטר 110, שהוא מתאים גם כן לכוסיות שלנו, ופה יש לנו, הכוסית משמשת כמתווכת בין השתיל לבין זרימת המים הדקה. כי אם הייתי עכשיו מנסה לשים את השתיל בלי כוסית, הוא היה זורם. הוא פשוט היה נופל וזורם. אז הקונוס הזה, הצורה הקונית הזו, גם נותנת לו אחיזה וגם מאפשרת לשתיל שהוא יחסית קטן להיכנס לעומק של הצינור. ואז יכול להתפתח לי פה בית שורשים נהדר. זה הצינור שאנחנו הכי ממליצים להשתמש בבתים פרטיים, גם כן כי הוא מאוד נוח לשימוש, לא צריך להשתמש בדבקים, הכל מבוסס פה על גומי ושקע תקע מה שנקרא, פשוט צמים גומי, אתן שפה ודוחפים את המחברים ובונים בקלות. אגב, יש לנו היום גם כן כלי תכנון של מערכות הידרופוניקה ורטיקליות באתר, תרשמו כלי תכנון למערכות הידרופוניקה בגוגל ותגיעו לכלי תכנון הזה, פשוט כלי נהדר למשחק, פשוט יש שם כל מיני קטגוריות, רושמים אני רוצה שלוש קומות עם מצוף פיצוי, עם ריווח, איזה גודל צינור, ורוצה לך את ההדמיה, נחמד מאוד לשחק עם זה. אז הצינור הזה הוא משמש באמת גם כן לגידול של ירוקים וגם לגידול של ירקות, כל עוד אני שם לב שהם לא סותמים לי את הצינור. ואם הם סותמים לי את הצינור, אז יש כמה דרכים כיצד לפתור את זה. תחפשו כיצד פותרים סתימת שורשים במערכות NFT, יש סרטון קטן על זה. וזהו. אם מגדלים, לדוגמה, חסות, או ירוקים, או בזיליקו, או פטרוזיליה, כוסברה, בצל ירוק, whatever, אין עם זה שום בעיה, אם מגדלים עגבניות ולפפונים, לזכור את הסיפור של ה... סתימת בית שורשים, אתם רואים שאני חוזר על זה כמה פעמים בסרטון הזה, כי זו באמת עלולה להיות בעיה גדולה. עוד בעיה שיכולה להיות לנו במערכות ה-NFT, גם כן במערכות, אגב, הצינור הזה לרוב ישמש אותנו במערכות שולחניות. פה אני מראה לכם דוגמה רק למערכות ורטיקליות. מערכות שולחניות זה מערכות הורזנטליות, וגם עם הצינור הזה, או עם כל תעלה אחרת, אני יכול לבנות או מערכת שהיא שולחנית, או מערכת שהיא ורטיקלית.
אז הבעיה שהתחלתי לציין קודם היא שאם יש לי הפסקת חשמל בשיא אוגוסט, בחום, למשך הרבה זמן, הצמחים שלי עלולים למות במערכות הידרופוניקה מהסוג הזה. צריך לזכור את זה ולוודא שאנחנו מחברים את זה לקו חשמל, שהוא תקין ושהמשאבה תקינה. זה לא קורה הרבה, אבל זה עלול לקרות, ואם זה קורה זה מבאס. אבל לא נורא, מקסימום מחליפים צמחים. ואני רוצה לעבור לעוד שתי תעלות שלא דיברתי עליהן, שעדיין לא דיברתי עליהן. תעלה מרובעת שהיא קצת יותר מעוצבת, בגודל של 13 על 13 פחות או יותר. משמשת גם כן לגידול של צמחי נוי וגם כן לגידול של צמחי מאכל על אותו עיקרון של המערכת הזו, של התעלה הזו. היתרון הגדול שלה הוא שהיא יודעת להחזיק קצת מים, כלומר אם יש לה הפסקת חשמל היא יודעת גם כן להחזיק טיפה למים. היא קצת יותר יקרה וקצת יותר קשה לעבוד איתה כי הכל היא עם הדבקות ומחברים שהם קצת שונים, אבל יש לה גם כן את היתרונות שלה. למרות שעוד פעם, ההמלצה הגדולה למי שהוא בתחילת הדרך או שהוא מגדל ביתי, זה להשתמש בתעלה הזו. תעלה נוספת שהיא תעלה עגולה בקוטר של 160, 6 צול. זה היה 4 צול, 110 מילימטר, פה 160 מילימטר, פחות או יותר זה יוצא 6 צול. תעלה נהדרת לגידול של צמחים עם בית שורשים גדול יותר, כמו עגבניות, מפפונים וכדומה. לרוב אנחנו נשתמש בטפטפת שנכנסת לכל אחד מהצמחים בנפרד, ושונה מפה, שפה יש לנו כניסה אחת והצמחים למעשה מקבלים את כל מה שהם צריכים מהתחתית, מתחתית הצינור ששם רצים המים, גם כן פה על אותו עיקרון בדיוק. אז זהו, וכמובן שפה אני אשתמש בכוסות שהן יותר גדולות. אז זהו, מקווה שהצלחתי להעביר את הרעיון של גידול במערכות הידרופוניקה. כמובן שאפשר לדבר על זה עוד בהרחבה, זה עולם ומלואו, אבל זה היה ככה כמה טיפים שמאוד מאוד חשובים. ניתן להשתמש בתעלות NFT גם לגידול ורטיקלי על קיר, גם בסטן, גם במערכות שהן שולחניות יותר. יש סוגים שונים של תעלות, סוגים שונים של כוסיות, וכל אחד יכול להתאים לעצמו את מה שמתאים לבית שלו או למרחב שבו הוא הולך לגדל. אז זהו, עד הסרטון הבא, ביי ביי.